יובל, בוא תספר לנו על האפליקציה שלך. ספוטון מתעסק בצילום של ספורט אקסטרים. צילום של ספורט אקסטרים. נכון, חיבור בין ספורט אקסטרים לבידאו. מה ההבדל בין לעמוד ולצלם סתם את הספורט אקסטרים? לעמוד ולצלם סתם, צריכה לעמוד ולצלם. נכון. ואת מצלמת מנקודה אחת, נכון. תוכלו אחד. כן. מה שאנחנו עושים, אנחנו בעצם ניקח סקיל לדוגמה לדוס כמובן. כן. דני, בוא תלוש, תיתן לנו דוגמה. רציתי להביא את גמר, אבל היה קצת יותר קשה. בעיקרון אנחנו מתקינים מצלמות לצידי המסלול. ויש אפליקציה מיוחדת שאתה מוריד לטלפון, שם את הטלפון בכיס ויוצא ליום גלישה. כשאתה תעבור באזורים המצולמים, למעשה המצלמות ידעו שאתה זה אתה. יזהו את הפנים, אז זה פייסבוק. זה מאוד קשה, אבל בעצם זה עובד על, יש איזה אלגוריתם ברקע שמשלב גם את הנתוני GPS של הטלפון שלך, ביחד עם טכנולוגיה שנקראת visual tracking. כל זה ביחד אני יודע לזהות ברמה מאוד גבוהה את הנקודה שאתה נמצא בה, ועל פי זה לערוך סרט אוטומטי. אתה לא נעשה דוגמה, הטלסקים עצומים בגודלם. נכון. אז לבזר מצלמות בחלק מהמקומות. נכון. ובעצם כשאני גולש ואני גומר את יום הגלישה, אני מקבל סרט על עצמי, אם אני מקבל משפט גם או... גם נתונים וגם מספר סרטים. תלוי איפה עברת, לצורך העניין, סנור פארק או אזורים מעניינים שבהם יש קפיצות או דברים מהסוג הזה, אז בדרך כלל הם מצולמים יותר. אתה מקבל את זה לא בסוף יום הגלישה, אתה יכול לקבל את זה כבר כשסיימת את המסלול. אז מה? קחלת המסלול, ירדת למטה כשהבצ'רליפט בדרך למעלה, אבל מה ההבדל שלך שירדת, הוא כבר ארוך. נניח, אוטומטית ארוך, התוכנה מרקע כבר עורכת את הסרט, אני יודע שקפצת, אתה תקבל סלואו מושן, במספר זוויות סיום. אבל אם אני ודני סקולשים ביחד, אוקיי? מה שונה הסרט שאני אקבל מהסרט שהוא יקבל? דני יקבל את הסרט שלו, ואת תקבלי את הסרט שלך, כי אני יודע איפה דני גלש, על איזה בלטה דני דרך, ואני יודע איפה את דרך. אז מה פה החידוש? במצלמות או באלגוריתם שיושב בטלפון? יש שני דברים. הוא הסרבר. זה מתחלק לשניים. שאלה טובה, אני מתחלק לשניים. מצד אחד, בעצם הזיהוי המדויק שגלשתם ביחד, מבודד אותו. נכון, אני מבודד אותו ואני מבודד אותך בנפרד. למעשה, אם המצלמה עכשיו מצלמת אותנו באיזשהו פריים אחד, כן, את כולם ביחד, מה שבעצם התוכנה עושה ברקע, היא עושה קרופ, היא חותכת אותך מתוך הפריים, ועוקבת את החיתוך הזה לאורך הפריים. כך גם היא עושה עבורי. איזה סוגי ספורט עוד זה מתאים? כל ספורט עושה לי קארטינג, רפטינג, אגב בקרוב כעתם היה לגושרים, אולי בקיץ הקרוב כבר... איזה נחמד. אולי כבר יהיה הזדמנות... טוב, אז קודם כל נהדר, שיהיה לך בהצלחה, ואדיס, נמיד צריך להגיד תודה, כמו יאוד.